גבירותיי ורבותיי, ערב טוב. אנחנו פותחים את מליאת הוועדה המקומית מספר 2. הנושא הראשון על סדר היום, אישור פרוטוקול מליאת ועדה מקומית מספר 1 מיום 4 בדצמבר 18. אנא הצבעה עכשיו בבקשה. פרוטוקול איזה ועדה? מליאה? אז אנא הצבעה עכשיו על אישור פרוטוקול מליאת ועדה מקומית מספר 1. אני צריכה לעשות ככה? האחרונים מתבקשים להצביע. מי שנכנס יצביע נוכחות ויצביע עבור הפרוטוקול הקודם. ירון, מוטי, יעל, אביר, אנא הצבעתכם. אוקיי, סיכום בבקשה. בעד הפרוטוקול 12, אין נגד ו6 נמנעים. אנחנו עוברים לסעיף 2 על סדר היום, רחוב מעלה השחרור 48, הבורג'. הסתייגות הוגשה על ידי חברת המועצה שרית גולן ומיכי אלפר, זה היה עוד בשני לשביעי 2018. ימית, עורכת היועצת המשפטית לעירייה, בבקשה. כן, אני מחכה רגע לשמוע עדכונים. אנחנו לפני... כי ציפיתי שזה יועבר אלינו בחומרים. השנייה, לפני עדכונים, אז טוב שזה, כן. שדווקא אומרת, ציפיתי שיעובר, כי אנחנו צריכים קצת לעשות סדר מבחינת סדרי הדיון. כרגע אנחנו מסיימים לגבש נוהל של עבודת הוועדה המקומית וועדת המשנה. כרגע לישיבה הזו, רצינו למסור מספר הנחיות לגבי דרך ואופן ניהול סדרי הדיון, כשמדובר, כמו שכולם יודעים, בקיום דיון חוזר במוסד התכנון. זה בהתאם לתקנות התכנון והבנייה. את סדרי הדיון בקיום דיון חוזר במוסד התכנון. אז לתשומת לבכם, מי שהגיש כמובן כל חבר ועדה מקומית או נציג רשאי לדרוש להגיש הסתייגות, כמו שכולנו מכירים, תוך 7 ימים מיום קבלת ההחלטה לידיו. ההסתייגות כוללת את פרטי הנימוקים, כאשר יושב ראש הוועדה יכול לדחות על הסף הסתייגות בלתי מנומקת או שמנומקת באופן בלתי ענייני בעליל. הוגשה דרישה כאמור, עידון העניין בישיבה הקרובה של מליאת הוועדה המקומית.